אנחנו הילדים של קורונה, שנת 2020. עכשיו חזרנו לבית הספר, לא יודעים מה עושים. כי אסור לי לגע, צריך מסכה, אסור לשחק בכדור. איך אפשר כך לצאת ולנשום לרווחה? זה כלל לא ברור, לא ברור. אם נחוץ לכם עוד דרכות ג'ל ונגמר לכם הסבון, אנחנו הילדים של קורונה וכואב לנו קצת בגרון. כשיצאנו הייתה הארץ סגורה ועזובה, הבטתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם למצוא הסעה. כשהגענו לשער בריך השומר, בעיניים דומות, אמר להיכנס הילדים יכולים רק עם אורות. המורה משתעלת פתאום, ואותי זה מפחיד מאוד, וחבר שסיפר לי אתמול שחלה לא בן אדון. הבטחתם חיסון, עוד לא הגיע, נחזור לשגרה. כבר משתגע, הבטחתם שדי, מסכות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם שגרה. אנחנו הילדים של קורונה, שנת 2020. אנחנו עכשיו בכיתה, בלי החשק, יושבים מקשיבים. כבר אנחנו כותבים וקוראים סיפורים, צוחקים ויודעים לבכות. גם אנחנו בנים, גם אנחנו בנות, גם אנחנו חולמים מתנות. ולכן לא נוכל לקיים את כל התקנות. איך אפשר בלי חיבוק, בלי מגע? בבקשה, רק בלי בנות. אם דרוש לכם זום, למה לא? כן, אנחנו יודעים, אנחנו הילדים של קורונה, שנת 2020. הבטחתם חיסון, עוד לא הגיע, נחזור לשגרה. במשתגע, הבטחתם שדי, מסכות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם שגרה.